אקולייף, תזונה. באווירת שני ללא בשר, רצינו לבדוק איזה מזון ישאיר אותנו צעירים ויפים, אם בכלל. שלום לאורית אופיר, דיאטנית קלינית ונטורופתית, צהריים טובים. צהריים טובים. מה שלומך? מיין, מה שלומך? אני בסדר גמור, ועכשיו אפילו עוד יותר טוב שאני גרועה את הדבר הזה. יש באמת מזון כזה שישאיר אותנו צעירים ויפים? אז נדייק את זה שזה יותר דפוס של תזונה, והתנאי הראשון להיות צעירים ויפים זה להיות בריאים קודם כל. ובהקשר הזה אנחנו יודעים שתזונה מבוססת על צומח, שזה אומר טבעונות או כמעט טבעונות, כמה שיותר מזון מהצומח ופחות מזון מהחי, נותן לנו מגוון של נוטריאנטים, שבאמת מחקרים היום יודעים שיש שכיחות נמוכה יותר של מחלות כמו סרטן, מחלות לב וכלי דם, מחלות כמו סכרת, בקרב טבעונים. נילי דו דוגמאות למזונות כאלה. אז ירקות ופירות מכל הצבעים, בעצם אותם חמישה צבעים של לבן, סגול, אדום, ירוק וכתום או צהוב, כל אחד מהם נותן לנו מגוון אחר של נוגדי חמצון או אנטי-אוקסידנטים. אנחנו יודעים היום שאחד מהטריגרים והבסיס המאוד מוצק שגורם לנו להזדקן הוא תהליך החמצון. אז ככל שאני מכניסה לגוף שלי יותר אנטי-אוקסידנטים ממגוון סוגים ומקורות, אני בעצם עוזרת לתהליך הטבעי הזה של החמצון בגוף להיות מבוסת ולשמור אותו על להבה נמוכה במקום שיהיה מאוד דומיננטי, כמו שבאמת קורה בעולם המערבי והמזוהם שאנחנו חיים בו. מה עוד חוץ מירקות? אין איזה עוגת קצפת שעוזרת לשמור על הבריאות? לא, כי זה באמת שילוב של מצד אחד מה אנחנו מכניסים לגוף, שזה באמת מזון צמחי, צבעוני ומגוון, ומצד שני גם ממה אנחנו נמנעים, שלמשל שומן טרנס, שאנחנו מוצאים אותו במרגרינה ובמוצרי השונים, במוצרים שמכילים אותה, הוא אחד מהפקטורים שתורמים לחמצון ובכלל להתהוות של מחלות לב וכלי דם. אבל אני אומרת שגם הכל במידה, כלומר לאכול את הדברים האלה במידה מאוד קטנה, זה מן הסתם לא יהיה סוף העולם, אבל הם בהחלט לא מתכון ל... אז בואי תספרי לי איך אני הולכת להרכיב לעצמי ארוחה עתירה בנוגדי חמצון. אז אנחנו נתחיל באמת בעניין הסלט, סלט מחמישה צבעים, למשל שמכיל בצל, מלפפון, עגבנייה, פלפל צהוב והמון המון עלים ירוקים. באמת משפחת המצליבים, שלמשל עלי רוקט, הם נציגים שלה, הם גם מכילים חומרים אנטי-סרטנים מאוד מאוד עוצמתיים. זה מאוד שווה לשים את הדגש על המשפחה הזאת, רוקט, ברוקולי, כרובית, כרוב. אגוזים אני יודעת שעוזרים מאוד, גם אגוזי מלך, גם אגוזי ברזיל. נכון, נכון. באגוזי ברזיל יש מינרל בשם סלניום, כמות מאוד נדיבה, והוא נוגד חמצון מאוד מאוד פוטנטי. וגוזי מלך יש אומגה 3, שיודעים שזה שומן שמועיל לנו גם לתקינות של כלי הדם, גם לתפקוד המוח שלנו. מה אני אוכל למנה עיקרית? זהו, אז מנה עיקרית ואותה רוח שאמרתי, תזונה מבוססת צומח, אנחנו בעצם מחפשים את הקטנייה בתור מקור החלבון שלנו, למשל חומוס, שועיות בכל מיני צבעים, למשל שועית אדומה או שועית אזוקי, שיש הצבע הארגמני כזה, okay. הם גם נותנים אפקט מאוד ניכר של אנטי-אוקסידנטיות בזכות הצבע האז הזה. לגבי שועית אזוקי, למשל, היא נתפסת לפי הרפואה הסינית כממש מזון שהוא אנטי-אייג'ינג פרסה. אז זה נשמע לי כמו משהו שהוא לא מאוד מסובך. בהחלט לא. אפילו שועית לבנה רגילה, השילוב שלה עם אורז, אנחנו ממיצים כמובן על אורז מלא ולא על אורז לבן, כן. זאת מנה קלאסית שהיא לגמרי נטועה במסורת של התזונה הים תיכונית שאנחנו סך הכל חיים בה. אז אפשר לומר שזה ככה נועדנו למעשה לחיות רוב ימינו, ואיפשהו חזרה לשורשים ולא לעשות איזשהו טוויסט חדשני. אז תתחילו לסגל לעצמכם אורח חיים בריא יותר, תאכלו נכון, תאכלו בכמויות טובות, ותחיו הרבה מאוד שנים. בהחלט, וחשוב לי גם לומר שכל הנושא של תוחלת חיים יכול לבלבל, כי העובדה היא שתוחלת החיים עלתה בעולם המערבי, ונשאלת השאלה עד כמה אנחנו בריאים בכל השנים האלה שהוספנו לנו. אם אנחנו באמת מקפידים על האורח חיים הבריא הזה, שהוא כולל גם פעילות גופנית בין היתר, זה לא רק תזונה אף פעם, אנחנו באמת מבטיחים לנו יותר שנים בריאות, בלי מחלות כרוניות שממררות את החיים. אז הנה, גם שמכיר מקרוב. השארנו אתכם גם עם חומר למחשבה. אורית אופיר, כן. תודה רבה לך. בשמחה. להתראות. להתראות.